קבלנים יקרים, מעוניינים להפוך לקבלן רשום בדרך המהירה והקלה ביותר? הכירו את מכלל, הגוף המוביל והמקצועי במדינת ישראל, המתמחה ברישום קבלנים והכנתם לבחינת רשם הקבלנים. חדש ובלעדי במכלל, הוצאת רישיון קבלן רשום במהירות ובלי לצאת מהבית. שמעתם נכון, בלי לצאת מהבית. חברתנו תלווה אתכם מאלף ועד תו, החל משלב בדיקת התאמתכם, דרך הגשת הטפסים הרלוונטיים, ועד להכשרה המקצועית לקראת מבחן ההסמכה של רשם הקבלנים. מדוע לבחור במכלל? מחיר שובר שוק נגיש לכל כיס באחריות. במכלל נחסוך לכם זמן יקר, אין צורך לצאת מהבית. כלל השירותים מתקיימים באופן מקוון, נגיש וקל. הכל נמצא במקום אחד, גם הליך ההגשה וגם ההכשרה המקצועית. ניסיון, אמינות ומקצועיות. הכשרנו עד היום מעל ל2,000 קבלנים מרוצים. רישיון קבלן רשום עושים רק עם מכלל הכשרה מקצועית.